יש פה איזושהי פרשה, נקרא לזה שהיא תעודת עניות, פרשה עגומה, פרשה שגם הרבה מאוד שנים לא הכירו בה, וגם היום אני לא בטוח כמה מכירים, כי ב-1994 הייתה בקשה של בני המשפחות להנציח את הסיפור, ובית המשפט העליון, מאיר שמגר, לא אישר בעקבות כל הטיעונים, לא קיבל את העתירה לשים בו שלט הנצחה. אין שלט הנצחה, יש שלט שכתוב בו שזה בית המשאבה ובלה בלה בלה, ובשורה כתוב, ופה גם גרו תימנים, זה פחות או יותר, אבל אין שלט הנצחה שמדבר על הסיפור של התלאות ושל העזיבה ושל ההגעה שלהם, ומדובר בקבוצה של יוצאי תימן. מזכיר לכם שמגיעים לפה אנשים מתימן הרבה לפני העליות הגדולות, כבר בסוף המאה ה-20 מגיעים תימנים בעלה בתמר. ה-19. העלה בתמר, מי שמכיר, העלה בתמר, תרמ"ב, העלייה שבה מגיעים יהודים תימנים לסילואן בירושלים, כי יש תחושה בתימן, שומעים על זה שקונים אדמות בארץ ישראל ושיש איזושהי גאולה, ומצליחים, כמה קבוצות כאלה מצליחות להגיע לפה לארץ ישראל. אותה קבוצה שמגיעה לפה, למעשה היא לא מגיעה לפה, היא מגיעה ל... חדרה, ושם משכנעים אותם להגיע לפה, כי ראו בתימנים אנשי אדמה, אנשי עבודה, בניגוד לאנשים שהגיעו מאירופה שהם לא היו אנשי אדמה. אמרו, הנה התימנים, זה הכנעני, העברי, העתיק, שיודע לעבוד על האדמה, אלה חקלאים. למרות שגם זה לא היה מדויק, כי יש הרבה מאוד תימנים שהם כאלה, ויש כאלה שעסקו בצורפות וכו', ויש כאלה שעסקו באדמה, היו כל מיני, ביהודי תימן אתם יודעים, מי שגדל בצנעא, או מי שבא משרעב, או מי שבא מחבן, זה אזורים שונים, זה אחרים לגמרי, ואוכלוסיות שונות לגמרי, ואפילו דיאלקטים שונים לגמרי. זאת אומרת, צנעא זה עירונים, חבן זה בכלל בהרים, זה סיפור אחר לגמרי. אבל תימנים היה נחשב למשהו כזה שהוא אותנטי. גם כשהגיעו, אני מזכיר לכם את העלייה הגדולה, במובן קסמים, רואים בהם משהו אחר מאשר יהודי אשכנז או יהודי מרוקו. בתימנים רואים משהו אותנטי, משהו כזה של מימי בית ראשון, משהו עתיק, משהו שהשתמר. בכל אופן, בסיפור הזה מביאים לפה את החבר'ה, ולמעשה בית המוטור הוא אותה משאבה שנבנית פה, והם מגיעים לפה יחד עם קבוצת כנרת ב-1912 כדי בעצם לעזור בעבודה החקלאית. משכנים אותם פה בבית המוטור, יש פה כמה חדרים, פה כמה משפחות, למעשה הם יושבים על המשאבה עם הסיפור הזה של הרעש ושל הזיהום וכו', ומשמשים פה כחלק מהקבוצה. אבל יש להם קשיים פה, קודם כל הם קבוצה מסורתית, אנשי כנרת הם לא בדיוק אנשים שרוצים לקיים תפילות, מניין, חגים וכו', הם צריכים בעצם למצוא פתרונות. בקיצור, והם חווים פה תקופות מאוד קשות, צפיפות וקושי, ובאמת איזשהו מאבק קיומי. וב-1929, כשהקבוצה עולה למעלה, איך הולך השיר? כשאבא בא הביתה, אבא על הגבעה בנה לבית, נכון? על הגבעה. אז זה קורה בשלב מאוחר יותר, עולים לגבעה, ואותם, ברצונם או שלא ברצונם, יש גרסאות שונות, מעלים למשאית ואומרים להם, חבר'ה, תודה רבה, יש לכם שלוש אפשרויות, מה אתם בוחרים? הם בחרו להגיע למרמורק ברחובות, ולמעשה בזה תם סיפורם של התימנים בכנרת, למרות שהטענה היא שהם סבלו פה באותו סבל, והיו פה באותם ביצות, ועבדו פה אותה עבודה, אבל כשהגיע הרגע לקבל את החלק שלהם, הם בעצם הועלו למשאיות והועברו מפה. אז עוד פעם, יש גרסאות. עלו על מסעיות, ביקשו, לא ביקשו, רצו לצאת מפה, לא רצו לצאת מפה. הבנים של הבנים ניהלו מאבק רב שנים על הנצחה ועל הסיפור, ואפילו על איזה שהם זכויות כאלה ואחרות. אני רוצה להכיר לכם, וסליחה שאני מכיר מהפלאפון, זה בגלל השינוי במסלול, בדרך כלל אני מדפיס, אני לא אוהב להכיר מהטלפון, אבל אתם צורכים לי, כי היום עשינו איזשהו שינוי קטן, אז אני נאלץ, אבל אני רוצה פשוט לא לוותר על המכתב הזה, שהוא מכתב... ממש נותן את התמונה. בכתב מ-1923, הרב דוד צעירי זה הרב שמביא את הקבוצה בעצם. הוא כותב בכתב הנהלה הציונית: זה לי 11 שנה שעזבתי את ארץ מולדתי בתימן
ועבור ארץ ישראל, שימו לב גם לעברית. ופה אני מתגורר במשאבת המים אשר על יד, על יד המושבה כנרת. ואני סובל פה הרבה מאוד. כל חמוריי נגנבו לי על ידי גנבים שחדרו לתוך הבית. וגם עופות אי אפשר לגדל פה, יען שהשואלים אוכלים אותם. וגם בלילה לא אנוח, כי כל המכונה מנודדת שנתי מעיניי. ומחלת הקדחת תוקפת אותי לפרקים. זהו מצבי העגום פה בבית החרב הזה. בבית הזה נפלה ביתי מהסולם ומתה, כי הלא חורבה היא ואין אדם יכול לדור בחורבה. ובכן, בהיות שהנהלה הציונית נזקקת תמיד לעזרתם של התימנים, לכן הנני מבקש מעת כבודו לחוש לעזרתי ולגאלני מהחורבה הזאת שהביאתני עד כה, לסייע בידי שאוכל להתיישב ביישוב של יהודים בבית אשר יסכון לדירה. איזה שנה זה? 1923. ב-1929 הם יעברו מפה. אז הסיפור הזה, כמו שאמרנו, באמת סיפור שהרבה שנים לא שמענו עליו, ופתאום הבנים של הבנים מתחילים להעיר ולספר וכו'. וצריך רגע להסתכל ולהגיד, כן, היו פה עוולות, והיו פה אתגרים, והיו פה קשיים, ולפעמים, גם כשרוצים להנציח וגם כשרוצים לספר, אז זה לא פשוט. אז בהחלט סיפור שחשוב לספר.